Regarde Rashi בפרשה שהפסקות היו משמשות ליתן רווח למשה רבינו להתבונן בין פרשה לפרשה. מה אנו יכולים ללמוד מזה? האם גם אנחנו צריכים הפסקות מהלימוד כדי להתבונן? שאלה טובה. הגמרא בעצמה אומרת, באותו מקום שכתוב שריבונו של עולם נתן הפסקות, קל וחומר אנחנו, קל וחומר כפול, כי זה ריבונו של עולם וזה משה רבינו. אותו דבר, מי שמלמד את התלמיד צריך לתת רווח בין דבר לדבר, להסביר, לברר, לתת להבין. אם רצים מהר אז לא מבינים שום דבר. מה ההבדל בזה לימודי חול? אין הבדל. בספר אורות התשובה, פרק ז', ביטול תורה. אדם לומד תורה, אבל זה לא הולך. יכול להיות ארבע סיבות. אפשר להפריד מה הסיבה. יכול להיות סיבה של חול. כלומר, גם אם הוא היה לומד ככה לימודי חול, גם לא היה מבין. מה לעשות אם התחלתי מוסף של ראש חודש ותוך כדי שמתי לב ששכחתי להוריד את התפילין? אפשר להמשיך את התפילין? לא כתוב בגמרא. להסביר לתלמיד. אם רצים, אז הוא לא מבין כלום. צריך להסביר, לברר, סבלנות. עוד פעם, עוד פעם, עד שהוא מבין. לא, לאו דווקא. אלא אתה מלמד את התלמיד, הוא לא מבין מה אתה אומר. אתה צריך להסביר ולא לרוץ. בסדר. מה אמרנו? ראש חודש. לא כתוב בשום מקום שצריך להסיר תפילין במוסף של ראש חודש. זה מנהג בעלמא, שמורידים תפילין. והסברה אומרת שבעבר, או בהווה, לא משנה, מי שהולך תפילין כל היום, הוא לא הוריד תפילין שיתפלל מוסף של ראש חודש. האם לקרוא לרב, הרב עם שמו הפרטי, או הרב עם שם משפחה? שם משפחה זה לא דבר קריטי. מה היה שם משפחה של אברהם? אברמוביץ', של יצחק, של יעקב, של אביי ושל רבא ושל רבי יהודה הנשיא וכו'. ראשונים, כן. רבי אברהם אבן עזרא. אבל הרמב״ם גם לא. אחר כך סידרו שצריך שם משפחה, שיהיה. היום שלה, ארוסתי רוצה אחרי החתונה שיהיה לנו שתי השמות. ושיהיה לנו שתי השמות. מה אכפת לי? ראיתי הרבה ששואל את השם שלהם ואז הם עונים לי בשם.
מה הם עושים? הם עונים בשם משפחה שלהם. הם עונים. עונים בשם משפחה, לא בשם הפרטי. כששואלים אותו. השם הפרטי זה דבר שמימי וכו', שם משפחה זה שום דבר. אבל צריך לקרוא לכל אדם כרצונו. אם הוא רוצה שיקרו לו בשם משפחה, משפחה, שם פרטי, פרטי. כל אחד, שם פרטי זה יותר חשוב משם משפחה, אבל כל אחד כרצונו. כן. אני? כן, ודאי עדיף משמי מאשר שם משפחה. שם משפחה, זה מה? כי לפעמים אתה אומר, הרב משה, הרב יצחק, אתה לא יודע מי זה. אז מוסיפים שם משפחה. זה הכל, זה לא... אבל איפה שיודעים במה מדובר, אתה פונה למישהו, יודעים מי הוא. וכוזרי, מאמר שלישי, פסקה כף ג' הצורה אשר בה תהיה עצמות צמח וחי אינה מן היסודות, אלא רושם מת השם יתעלה, קוראים אותו חכמים טבע. אונם היסודות מוכנים לקבלת הרושם ההוא לפי יחסיהם מהחום והקור ולחות. ויהיה זה גפן ויהיה זה סוס. ואותם היחסים לא נוכל אנחנו לשערם, ואילו יכולנו זאת, היינו יכולים לעשות דוב וחלב, דם וחלב. מלאכויות מזגהן, שנשאר מזגהן אז שנוכל לברוא בעלי חיים, וכבר ראינו חרפת כל מי שמשתדל בדבר מאלי הדרכים. כלומר שצמח בעל חיים יש לו טבע, והטבע אי אפשר לשנות, אי אפשר לעשות, לברוא דם וכו'. השאלה, האם זה שיש יכולת לעשות הנדסה גנטית ולייצר משהו, בשר וחיות, כגון הכבשה דולי, סותר את הכוזרי, שהרי ליצור חיים איתה, זה כמו לברוא בעל חיים מלאכויות שנשאר מזגן. והבנתי בערך את השאלה. האדם לא יכול לברוא טבע חדש. ככה אומר רבי יהודה הלוי. אז איך אפשר מיטה ליצור כבשה דולי ובשר וכן הלאה. שובה. עד היום הזה האדם לא הצליח ליצור תא חי. התא החי הכי פשוט זה החיידק. אין לו גרעין. לא הצליחו לברוא חיידק. אין מה לעשות. עכשיו מה שעשו כבשה דולי זה
גרעין, מיטה של כבשה, מיטה אחד, הרבה תאים, זה אנחנו יודעים לעשות. גרגיר אחד חיטה באדמה, ומלא חיטה. גרגיר אחד תפוח באדמה, ועץ מלא תפוחים. גרגיר אחד מיקרוסקופי, גרגיר כמו גיר בזה, אבא, אימא, ומלא ילד. זה לא יש מאין, זה לא יש מדבר אחר. לא הצליחו לברוא צמח מדומם, ולא בהמה מצמח, ולא אדם מבהמה. אלא ממה שיש. אז החידוש של הכבשה דולי הוא שלא רק מתאי זרע אפשר ליצור בן אדם, או ליצור יצור, אלא גם מתא אחר. כי כל מה שיש בתאי הזרע, יש בכל תא. כל תא מגרד פה באוזן, יש בו, בגרעין, כל התכונות של האדם. צבע, שיער וכולו, אורך, גודל, בכל תא. אלא התאים הם לא בנויים בצורה כזאת, שיצמח לך באוזן תינוק יאו. אבל אפשר לעקוף את זה. אבל זה לא שונה עקרונית מלידה או מזריעה וכו' וכו'. נוסף לכך. הרבה פעמים הראשונים, זה הערה כוללת, מדברים במדע ישן ולא במדע חדש. למה? כי זה המדע שהיה להם. מה אתה רוצה מהם? אבל הם לא מלמדים אותנו מדע. הם משתמשים במדע הישן בתור משל. המשל נפל, תקנה משל אחר. מה הבעיה? קבתה, לא זקוק לה. אני לא חייב להציל את המשל. צריך לאהוב את השם. כמו שהברזל נמשך אל האבן השואבת. אבל הברזל נמשך, והוא לא מאוהב, וזה מגנט. משל. מה? אריסטו אומר, למה כוכבים הולכים בעיגול? למה הוא לא בורח? בשביל זה צריך לדעת חוקי הגרביטציה וניוטון וכו' וכו'. הוא אומר, כי הכוכב, הוא מתגעגע אל ריבונו של עולם. הוא מחפש, הוא מחפש, הוא מחפש, הוא מחפש. זה מאוד רומנטי, אבל אין לזה שום ערך מדעי. מה אכפת לנו? שיהיה ככה. האם מותר לאדם פשוט כמוני להגיד על רב גדול שהוא טועה, כגון הרב מסתמר, או רב שמתיר נסיעה לחול, אם קונים כרטיס חזור. ודאי, אנחנו לא הקטנים, לא יכולים לומר על רב גדול שהוא טועה. אנחנו יכולים לומר, אני לא מבין מה שהרב הזה אומר. מותר לו להבין. או, אני יכול לומר, הרב שלי, אומר שזה לא מובן. הרב שלי אומר שרבי מסתמר טועה. הרב שלי אומר וכולו. הרי מותר לאדם להתווכח עם רבו. אבל לא דרך חוצפה. לא לומר, אתה טועה היום. לא. לומר, הרב, אני לא מבין מה שהרב אומר. אני אוסף פסקים מוזרים, להוציא ספר. הרב ציון יוציא ספר. אני מעביר לו כל הזמן פסקים מוזרים. הוא לא מצליח להוציא, כי זה מגיע כל הזמן. אבל זה מחולק לשתיים. פסקים מוזרים
פסקים לא מובנים. כלומר, אם זה רב כמונו וכולו וכולו, פסקים מוזרים. אם זה רב גנון, פסקים לא מובנים. זה אותו דבר בעצם. אבל זה עניין של כבוד ויראה. ארבע, חמש, שש. האם זה בסדר שלא הלכתי להלוויה של אברהם קניבסקי שליט"א, למדתי לעילוי נשמתו במשהו, אבל אם זה היה הרב שלי בחיים, לא הייתי מוותר על להגיע להלוויה. דיברנו על זה כשהוא עלה למרומים. באמת יש הבדל בין הרב שלו ורבנים אחרים. אמנם אם זה ענק שבדורי דורות, אז הוא נחשב כמו הרב שלי מבחינה הלכתית. אבל פה זה לא שייך. אדם לא חייב ללכת לכל הלוויות, דיברנו על זה. צריך 60 ריבו לכל זה, מי שמלמד, איפה יש 60 ריבו? תנה ומתנה. אלא זה רק מי שהלוויה עוברת. אז הוא צריך להצטרף 400. הוא לא חייב יותר. שאלה 7. האם כדאי להתחתן לפני הצבא, שהרי כך אדם מגיע יותר בוגר ושלם למצווה זו, וכן זה עוזר בכל מיני התמודדויות שמופיעות בעיקר בצבא וכן בחיים אחר כך. זה לא מספיק להתחתן. צריך להישאר נשוי. זה חקירה כזה. ולהישאר נשוי באושר. עכשיו, הבחורה היא לבד בבית, אוכלת את עצמה בבדידות. זה התנהגות זה. והיא מפחדת שיקרה לך משהו. אם אתה ביחידת עזר, אתה חוזר כל יום הביתה בשש, שבע, אז אין בעיה. אבל אם אתה ביחידה קרבית, זה לא טוב. היא סובלת גם מבדידות וגם מפחד. מה, היא תלך לגור אצל ההורים? לכן, צריך להתחתן. אחרי הצבא, או לפני הצבא, הוא הולך לחכות שנה. שנה, בסדר. נקי לביתו שנה. או שנה לפני הצבא, או אחרי הצבא, או יחידת עזר. עכשיו, מה שקשה לו, מה שהוא נשוי, זה יעזור לו להתמודד בצבא. מי שהוא מושרת, זה לא כל כך עוזר לו. ומי שלא מושחת, הוא לא צריך. מי שלא מתגבר על יצרו לפני הנישואין, הוא לא יתגבר על יצרו עם אשתו ויעשה עבירות עם אשתו. יאנוס את אשתו, גם כשהיא נידה. הוזרתם. זה צריך גבורה וצריך קדושה. זה לא הולך ככה. הרמב״ם אומר בסוף, הלכות איסורי ביה, שמי ראוי להתחתן, שמנהג זה, אפשר לקבל רמב״ם הלכות איסורי ביה, שמנהג זה עוזר לאדם להתגבר על היצר. מה אין פה כלום? לא שזה מנהג להתחתן, זה מנהג, זה מצווה להתחתן, אבל להשתמש בנישואין כדי לא להיכשל, זה דבר טוב. אבל הוא קורא לזה מנהג. אנשים נהגו להתחתן כדי לא להיכשל. ולא ישב ולא אישה
שמנהג זה גורם לטהרה גדולה. על כל פנים, אל תגיד לאשתך, אני מתחתן איתך כדי להתגבר על היצר הרע. תודה רבה שאני פח אשפה שלך. לא להגיד דברים כאלה, וגם לא לחשוב דברים כאלה. עכשיו יש יצא שנייה. יתרה מכל זאת, אמרו, יפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, וירחיב דתו בחוכמה. שאין מחשבת עריות מתגברת, אלא בלב פנוי מן החוכמה, ובחוכמה הוא אומר, איילת האבים וילדכן, דדיך ירבוך, בכל עת באהבתה תשגה תמיד. שיתאהב בתורה. המשלים של שיר השירים, דדיה, שזה כזה דבר יפה. התורה זה יותר יפה. וזה המשל. בבית המקדש, השני, היה וילון, בין הקודש וקודש הקודשים. וכן, הארון, עם הבדים, היה נדחף בתוך הוילון. אומרים חז"ל, כמו דדי אישה. לא מצאתם דימוי קצת יותר דוסי? לא. דווקא הדימוי הזה. אהבת התורה היא משכיחה ממנו את כל הדברים האלה. שאלה שמונה. היא התרגלה כבר, והיא מבוססת, והיא לא מפחדת. היה ל... השאלה הקודמת, אם מדובר בגדול דור, כולם צריכים להגיע? כן, אם זה גדול דור, זה כמו רבו. מה זה גדול דור? אין, זה דיברנו על זה עוד יום, לא נחזור על הכל עוד פעם. אנחנו אנשים פשוטים, יכולים לדעת מי גדול. תקרא את הספרים שלך, תלמד את הספרים שלו, אתה רואה. להחליט מי יותר גדול ממי, זה אנחנו לא יכולים. אבל אפשר לומר, יש כמה גדולי הדור, זה אנחנו יכולים לראות. זה לא קשה. שמונה. היה לפני שנה, כנס של רבני הארץ הטובה, וכולם הודיעו, וכולם הגיעו להחלטה שהכי טוב להתחתן בין 20 ל-22 לפני הצבא. כיצד להתייחס לזה? לא כתוב 20-22, כתוב 18. 18 זה בעצם 17 יום. תלוי, לפעמים כתוב 13 בר מצווה, זה 13 ושנייה. אבל לפעמים כתוב, זה... הבעיה היא, אז כתוב בשולחן ערוך 18. אז מפרשי השולחן ערוך שואלים, למה לא 13? מצווה. וכתוב בשולחן ערוך, מצווה מן המובחר 13. למה מצווה מן המובחר? מצווה. אומרים המפרשים, אבל הוא לא מסוגל. כמו שאמרנו, חקירה, זה לא מספיק להתחתן. צריך להישאר נשוא ביושר, ביושר ובאושר. ובימינו, אדם בן 18, הוא לא מוכן לנישואין. מתי הוא מוכן? בין 10, 20, 25. כשהוא גמר בית ספר לאחריות, דיברנו על זה בני שבוע, בית ספר ידידות, הוא צריך אחרת, אחרת. כולם רוקדים בחתונה, עושים מה טוב, מה זה אתה, ואין דבק, ודיב בבו. ואחר כך, מי שמבלבל במוח לרם, בגלל שהוא רב כל הזמן עם אשתו, זה הרם שמשלם בסוף. אין דבר. זה התפקיד שלו. אז זה לא הולך כך. צריך להיות מוכן. קשה להגדיר. בין 20 ל-25.
20-18 זה צעיר מדי, אבל לא להגזים בכיוון הפוך. על זה כבר אמרו מליצה. המעריך ב-18 מפסיד קדושה. טוב, שאלה 9. האם מותר למברך על הלחם משנה בשבת, שמוציא ידי חובה אחרים, לדבר דברים שלא קשורים לצורכי הסעודה, לפני שכולם טעמו מהלחם, אם דיבר, האם אלו שעדיין לא טעמו, צריכים לחזור ולברך? זה לא משנה. הם שמעו את הברכה. אז הם יוצאים ידי חובה. אמנם ברכות הנהנין, אני לא יכול לברך בשביל מישהו אחר בלי ליהנות. ברכות המצוות כן. תברך בשבילי על הטלית, שלי על התפילין, שאני מניח תפילין. אפשר, אני לא יכול לדבר, אני חולה. אבל ברכות הנהנין, זה רק אם הוא נהנה. לא אם החבר נהנה. גם ברכות המזון. המלך ביקש משמעון בן שטח, שלא אכל בסעודה, רק היה נוכח. המלך אגריפה, שהתחתן עם שלום ציון. תעשה זימון. אמר, אז הוא עשה זימון, אמר שאכלתם משלו. כי הוא לא אכל, אתם אכל. אבל, אז זה ברכות הנהנין. הוא אכל, הוא בירר, הוא נהנה, אחרים יכולים. האם מותר לדבר? מה יהיה אם אדם דיבר בין נטילת ידיים ומוציא? קורה. זה לא כתוב פה, זה שאלה של אדם שאינו תימני. השם ירחם עליו, כי התימנים מדברים בין נטילת ידיים ומוציא, לא על דברים חיצוניים, אז אנא מתימני שעושה את זה מול אשכנזי וספרדי, להביא איזה איש מדה, כי הוא עלול לקבל התקפת לב. וזה, אז אסור בגלל ואהבת לך כמוך. היה אחד שהיה בדרך, היה, איך קוראים לזה, מתחזק, עושה תשובה. הוא היה הולך בלי כיפה, עם ציציות בחוץ. הוא אמר, ציציות בחוץ, זה מדאורייתא, כיפה, לא. אמרתי לו, אסור. הוא אמר, איזה דין, ואהבת לך כמוך. אל תשגע אנשים. טוב, שאלה אחרונה. לא ברור למה אסור לנסוע באופניים בשבת. לא מחוץ לתחום, לפנים. שמא יתקן או לא יתקן. ולא ברור למה אסור לצלם עם מצלמה ישנה. כי הרי לא קורה כלום. אלא אחר כך אם אתה מפטר וזה. אז לפי זה אפשר לנסוע שבת באופניים עם מצלמה בצד. אמרתי אסור. אמר, איזה דין? לא תמצא שידוך לבת שלך. ודאי, זה דין חמור מאוד. החפץ חיים מפתיחה מבאר שרכילות אינו שמספר לאחד מה שחברו דיבר עליו רעה, הוא עשה לו רעה. יוצא שבהגדרה זאת, זה לא רק רכילות, אלא גם לשון הרע. כי מה שחברו דיבר רעה, זאת עבירה. וגם עשה לו רעה, זה עבירה. אז למה לפי הרמב״ם, לשון הרע חמור מרכילות, הרי רכילות כוללת גם לשון הרע. לשון הרע, הוא מספר דבר רע שעשה חברו. רכילות, הוא מספר דבר שחברו עשה, אבל זה לא דווקא דבר רע, אלא זה יסכסך, זה יעצבן אותו שהוא עשה את זה. אבל בישהו לא עשה דבר רע.
איפה הפירות, התפוז? הוא אמר עליך שאכלת, אתה אכלת את התפוז. מה זה מעניין אותו? הוא עוד אוכב את האף בעניינים שלי. כלומר, מספרים מה שאדם דיבר, זה איפה שזה גורם סכסוך. זה הכוונה רעה. אבל פי שהוא לא, כשלעצמו, הוא לא עשה דבר רע. יש שאלה 11. כמה שאלות. האם אפשר לשמור אוכל בשביל החבר? כי הוא לומד, הוא בשירותים, הוא הלך לקנות מי לא יודע מה. האם אפשר לשמור לו אוכל? אפשר לשמור לו. לא שתי מנות, שלוש מנות, אבל לשמור לו אוכל מותר. מגיע לו אוכל, אפשר. איפה שמחלקים דברים חינם, אדם לא יכול לקחת, לקחת לקחת בשבילו, לא בשביל חברו, כי זה יחסר לחרים, חב לחרינה. פה הוא לא חב לחרינה, זה לא שייך דווקא לחרינה. הוא תלמיד בישיבה, מותר לו לקבל אוכל. הוא לא חייב לבוא לאכול עם כולם, מותר לו לאכול, קצת אחר כך, הוא רוצה ללמוד, לא יודע מה הוא רוצה לעשות. לכן אין בזה בעיה. אם מחלקים דבר שחסר, שיש רק מעט, אז הוא יכול לקחת, ראשונים קודמים, אבל לא יכול לקחת בשביל חבר, דחב לחריד. עד כאן שאלה 11. שאלות יצטברו הרבה זמן. טוב. הלחם, הלחם. זה הפסק עם בעל הבית חותך את הלחם? חותך את הלחם. לפני שכולם גבלו. לפני שהוא אוכל. לא, כי בעל הבית אכל. אז הוא נהנה. אחר כך, אז הם יוצאים ידי חובה. הם לא אוכל. מה? אם הוא עדיין לא אכל, הוא יכול לפרוס לכולם? זה שאלה אחרת. לא שהוא דיבר. זאת אומרת, בעל הבית, בירך, חותך, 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 מחלק. אז זה בסדר. גם לפני שהוא אכל? לפני שהוא אכל הם אוכלים. לפני שהוא אכל הוא פורס לכולם ואז הוא אוכל. לא. זה הסדר שהוא צריך לאכול קודם. אותו דבר קידוש. הוא צריך קודם. אבל הוא מחלק. נכון. בעיה ידועה. דיעבד זה בסדר, בתיאבון. נו, איזה...